לא הרבה מטריד אותי בזמן האחרון, אני הולכת ונהיית כאילו אדישה. מה מצב הירקון? מה קורה לאוזון? יש אטום, אין אטום, יש בושה, אין בושה. האם הרוק עוד חי? האם ליידיש יש עתיד? האם עוד יקראו ספרים או ינגנו תקליט? הכל משחק, בכל אחד תפקיד. היום אני גוליית, מחר אני דוד. חדשות הטיטולים, חוקי הטלטולים, הצדק משתולל ומפיל חללים. הסרט היפים, נבחרת הטיפשים, מצד הנואשים, האדישים, החלשים. אבל אותי זה לא מעניין, אני רוצה לדעת מה מצב הילד. לא זז מחדשות ה-CNN, רוצה לדעת רק מה מצב הילד. לא הרבה מטריד אותי בזמן האחרון, אני הולכת ונהיית כאילו אדישה. במצב הירקון, מה קורה לאוזון? יש אטום, אין אטום, יש בושה, אין בושה. לאור הירח ולאור החמה, עד כלות החושים ועד כלות הנשימה. העולם השבע רוקד ומשתלהב וחוגג לצלילי העולם הרעב. חדשות הטיטולים, חוקי הטלטולים, הצדק משתולל ומפיל חללים. הסרט היפים, נבחרת הטיפשים, מצעד הנואשים, האדישים, החלשים. אבל אותי זה לא מעניין, אני רוצה לדעת מה מצב הילד. לא זז מחדשות ה-CNN, רוצה לדעת רק מה מצב הילד. חדשות הטיטולים, חוקי הטלטולים, הצדק משתולל ומפיל חללים. הסרט הזוכים, נבחרת הבוכים, מצעד השוכחים, הנשכחים, המשכיחים. אבל